לא. להתאגד. קודם כל, ברגע שאת מאוגדת, יש לך הגנה. גם מבחינת המשפחתון. שולחן ההכתלה במשפחתון של אליזה ידי בפרדס כץ הפך בשבועות האחרונים לחמל. קרס מיה. בוקר טוב, חמודה. מה נשמע? בוועדה למעמד האישה. בקשר לשביתה, ב-11. עוד, מארגז, מארגז. אליזה ועוד 3,000 מטפלות בישראל מספקות למדינה שירות חיוני. חינוך מסובסד לגיל הרך. וזה הכל חמשה אליה. ואחר כך אתרגם אותה לעברית, שישמעו אותי כל העולם. פי חדן מנשמה לפתת סלפייה, חמל פשר... כעת המדינה דורשת מהן לשלם גם מע"מ, דרישה שתוריד את שכרן ל-19 שקלים לשעה. בלב כבד הודיעו המטפלות על שביתה של 3 ימים. ורק אז, אחרי דיון סוער בוועדת הכספים של הכנסת, קיבלו התחייבות להקפאת המצב הקיים. משפחתון זה מילה באה ממשפחה, ואנחנו ממש מרגישים כמו משפחה. אז ממש אני כמו האמא, יש ילדים שגם אומרים לי אמא, כאילו, לא בשם שלי, לפעמים סבתא. אמל סניר מיפו התחתנה בחופש הגדול בין כיתה י"א ל-י"ב. ילדיה וגם נכדיה גדלו במשפחתון, לצד ילדים ממשפחות מצוקה. הילדים של הרווחה הם באים ממש מצב קשה, שהם צריכים אהבה, חום, ביטחון. ממש חסר להם הרבה דברים. מבחינת אוכל, את מרגישה שיש ילדים שממש חסר להם. שאת שמה את הארוחה, הם מתחילים לאכול כמו, לא יודעת להגיד לך, כאילו אף פעם בחיים לא אכלו. אמל, שמרוויחה היום 4,700 שקלים בחודש, עלולה לסגור את המשפחתון אם השכר ירד. אין להם מסגרת. הם אולי יישארו בבית, אולי ברחובות, לא יודעת מה להגיד לך. חייבים להיות במסגרת קטנה מילדים כאלה עם מצב קשה.